שלום לתלמיד ה-Easy Way. בשאלה הזו אנחנו רואים יחס. דבר ראשון שאנחנו עושים מיחס, רושמים מעל כל מספר מי זה מי. אז יש לנו 12 ל-4 ל-9. 12 זה החתולים, 4 זה הכלבים, 9 זה הפרות. עכשיו שואלים אותנו מה אחוז החתולים מכלל החיות, 12 ועוד 4 ועוד 9. אז התרגיל שלנו בעצם תרגיל שבר. אז יש לנו חתולים 12 חלקי 25. אז כדי לדעת איזה אחוז אנחנו צריכים שהמחנה יהיה 100. אז אני מרחיב את המחנה ואת המונה ב-4 כדי להגיע למחנה 100. קיבלנו שהמחנה הוא 100 והמונה הוא 48. ואנחנו נזכרים שלפי הגדרת האחוז כל מספר חלקי 100 זה האחוז. אז 48 חלקי 100 שווה לנו 48 אחוזים.